לפני כן, בעמוד קל"ח, הוא דיבר, נקרא משפט אחד מעמוד קל"ח בספרים האלה, זה בשער ב' בפרק ט"ז, באמצע הפרק. ולכן העובד האמיתי בכוונה רצויה יכוון לשפוך ולדבק יחד בתפילתו כל הגימל בחינות נפש, רוח, נשמה, אשר נפשו כלולה בהם, שבעת שמוציא מפי כל תיבה מהתיבות, שיש בה כל גימל בחינות נרן, נפש, רוח, נשמה, באותיותיה ונקודותיה וטעמיה, התעצם בתואר ליבו, בעוצם התשוקה, לקשר ולדבר על ידם ממטה למעלה, בסדר המדרגות, נפשו ברוחו ורוחו בנשמתו, והתעלו כולם משורש אותה התיבה בעולמות העליונים. לא יודע אם אנחנו מסוגלים לעשות את התיאור שרב חיים עובר את זה עליו כאן, אבל לקשר בכל מילה ומילה שורש הנפש ברוח והרוח בנשמה, ולקשר במילים. אנחנו מתפללים באיך שמביא המשנה ברורה את הרבשים של מקינון, היה מקובל גדול והיה מתפלל עם כל הכוונות, וכשעמד יותר בגר יותר, אז חזר להתפלל כמו תינוק. אז כמובן, מה זה כמו תינוק? תינוק לא מבין את פירוש המילות, מה שנקרא, תינוק לא מבין, אבל חזר להתפלל באופן פשוט, להבין מה אנחנו מבקשים, בקשה, לשטוח את בקשתנו לפני הקדוש ברוך הוא. זה כן. זה כן, לשטוח, דבר, לבקש, עיקר עניינה של התפילה. עוד פעם, רב חיים מדבר כאן בנפש החיים, הרבה מאוד מדבר על ברכות, על תפילות, כי זאת הייתה אותה נקודה שבדור ההוא נחלשה, הנקודה הזאת, שהיו מתפללים אומר אפילו הסיפורי חסידים, ככה, יש רק סיפור אחד שתמיד אני מספר אותו, אבל זה מה שאני זוכר, אבל זה מביע. שהיה חששות של גזרות וזה, וימים נוראים, ראש השנה, והרב שם עומד ומתפלל ובוכה כולו, ופתאום נכנס איזה רועה צאן שלא יודע להתפלל, שלא יודע להתפלל, וזה, ופתאום הכניס, נותן לו שריקה וזה, והרב מסתובב, מי זה פתח את שערי שמיים? בשריקה שלו, הוא פתח את שערי שמיים. אז זה סיפור מאוד מאוד מרגש, ונותן הרבה בשר לזה, אבל זה סיפור לא טוב. אני חושב שמזמן לא דיברתי על זה, לא אמרתי, סיפור לא טוב, מדוע? אתה צריך לעבוד, לך תראה רועי צאן, תלמד לשרוק, והכל מסתדר. אתה לא צריך להתפלל לכל העבודה. הוא עובד כבר 70 שנה, הוא עובד את השם. ובא איזה נער, לא יודע מהחיים שלו, ורועי צאן נותן שריקה ופתח את שערי שמיים. אז בשביל מה להשקיע? הרבה יותר פשוט. זה היה הסכנה הגדולה שלכן רב חיים מדבר על התפילות, על העיון בהם, וזה לא זה לתת שריקה ולפתוח שערי שמיים. זה עמל גדול, עמל גדול של עבודה, עבודת התפילה, עבודה שבלב זוהי תפילה. זה היה... אז אני חוזר לרבשים שם מקינון, שם מתפלל כמו תינוק, כלומר עיקר תפילה זה בקשה. לבקש לעמוד בראש מורכן כלפי הקדוש ברוך הוא, שהוא הבעל היכולת והוא הנותן, ובאמת סביב רצונותיו מתקיים הכל. ולעמוד ולבקש, רגע שאנחנו מבקשים, אנחנו בעצם מביאים את הנמיכות, את השפלות שלנו לעומתו. שזה יסוד הענווה כמובן, יסוד הענווה הנמיכות, שפירות קומה, אל תעמוד, אל תבואני רגל גאווה, בעל גאווה, אומר הקדוש ברוך אני והוא לא יכולים לדור בכפיפה אחת. עכשיו, דרשנים אומרים, אם מסתר איש במסתרים ואני לא הראינו, פשוט פשט הכתוב, מסתר איש במסתרים, מתחבא, מתחבא, לא, אני, מה, אתה מתחבא ממני, מה? אתה לא מתחבא, אדם הראשון כבר ניסה להתחבא, ואירא כי ירום אנוכי, מי יגיד לך כי ירום אתה, מן העץ אשר אמרתי, לא תוכל, אכלת, טוב. זהו, שאדם הראשון ניסה להתחבא. אז פשט הפסוק, כי מסתר איש במסתרים ואני לא הראינו, אבל דרשנים, אם מסתר איש במסתרים, אדם לומד מסתר, לומד בעומק וזה, ואני, בעל גאווה, לא הראינו. אתה יכול ללמוד ניסטר, אתה יכול לעסוק בקבלה, ואתה בעל גאווה, ואני, אתה אומר, אני,
לא הראינו, הקדוש ברוך הוא לא מסתכל עליו. אז אנחנו, הבקשות, כל יסודה של התפילה, בעצם בקשות לפני הקדוש ברוך הוא, ושוב לעמוד בהכנעה לפני בורא עולם, לכן צריך לעמוד בחריה די תיאור בגמרא, איך לעמוד לפני הקדוש ברוך הוא. אפשר לעמוד ככה ולעשות הצגות, אבל לא, זה הכוונה, שכוונה שתעמוד, תרגיש שאתה עומד לפני ריבון כל העולמים, ואת נגיע לביטויים פה, נשמתה דנשמתה, וכן. אבל זה מה שכותב רב חיים בפרק ט"ז, הוא מדבר על לקשר נפש ברוח נשמה. אני יכול להגיד שאני לא יכול לחשוב כל פעם על הנפש ועל הרוח והנשמה ולחבר אותם יחד. אז אני מעדיף להתפלל כמו תינוק, כמו שרבי שמשון מקינו. כן, אבל יש פה עוד נקודה שחשוב לנו. יש לנו בעצם חמש יסודות. נפש, רוח, נשמה, או כפי שאמרתי, מה שצריך להגיד זה נפש, נשמה, ובאמצע הרוח. נפש, נשמה, ובאמצע הרוח. אז קראנו מההקדמה של הנזיר לתחילת תורת הקודש. הרוח היא האיך, לא המה, אלא הרוח היא האיך. ורוח ממל אלה, כן, הרבה מעריך בהבנת הזה, אבל חוץ מזה יש עוד נפש, רוח, נשמה, נרן, חיה יחידה. מה זה חיה יחידה? חיה, מציאת מנה כתוב בסידורים, זה אני אומר במקום ברחו. זה אני אומר במקום ברחו. מכירים? חיה אחת יש בשמיים, כשכל גדולי מעלה מתקבצים, אומרים, ברחו את השם המבורך, אז אומרים ברחו את השם, עם שם השם, כי אומרים, וחיה אחת יש בשמיים, ככה כתוב, חיה אחת בשמיים, בישראל שמע. כשכל גדולי עולם מתקבצים, אומרים, ברוך השם המבורך, אז היא אומרת, ברוך, ברוך השם המבורך לעולם ועד. אז זה אומרים, מי שלא לא הפסיד ברוך, אז הוא יכול להגיד את המדרש הזה, את המדרש הזה, זה בנסתר, בזוהר. ובמקום זה בעצם יוצא שאומר, ברוך השם המבורך, וברוך השם המבורך לעולם ועד. אז שם כתוב, חיה אחת יש בשמיים. זאת אומרת, אז נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה. מה זה החיה והיחידה? כי אנחנו מכירים בעיקרון עד נפש כל נשמה. אז בפרק זין מרחים חיים קצת מכניס אותנו לסוגיית החיה והיחידה. במזמור כף ב' בתהילים, להנצח את השחר, מזמור שאמרה אותו אסתר, כלי כלי למה עזבתני, הצילה מיד כלב נפשי, מיד זה, איך נפשי? מיד כלב יחידתי. יחידתי זה היחידה, יש חיה ויחידה. אז מה זה החיה והיחידה? קצת הסבר לכאן. עוד יש, אמנם עוד יש שאלה מילים לפני העובד אלוקים מקדושה, מבחינת יותר פרטית, מבחינת שורש הנשמה, היא נשמתה לנשמתה, הנזכר בזוהר ונקראת חיה. חיה זה משהו, חיות. חיות, כוח חיים. מה מחיה את הנשמה? נשמתה דנשמתה. והאדם הראשון השיגה, ולבחינת היחידה הנכללת בה, סוד עולם אדם קדמה. כמובן למבין בעץ חיים סוף שער המוחין. טוב, כולנו מבינים, ובטח יודעים את שער המוחין של עץ חיים, שהאדם הראשון זכה לבחינת חיה יחידה אמיתי מקום העיקרי. יש גלגולים, וזה עיקר כוונתם. אני קורא רק כדי להתרשם, לא כדי להבין, אלא כדי להתרשם ממה, איפה עמד בחיים העולותי. וזה עיקר כוונתם של הפסוק, תוצא הארץ נפש חיה. אפילו נפשו של אדם הראשון, אפילו נפשו של משיח. זה מה שכתוב במדרש. כי זאת הבחינה יסוד כנסת ישראל, ארץ החיים העליונה, חיה. היינו שורש יסוד האפר מהארבע יסודות, אפר, מים, רוח ואש. אפר, מים, רוח ואש,
האשי הגבוהה ביותר, האפר הנאוך ביותר, מהדלית הסודין, שורשין קדמה, ונדקולו אלמין, הנזכרים בזוהר. תוצא הארץ נפש חיה, זה חיות נפשית. מי שזוכר את קושיית שאלת רבי יהודה הלוי, בפני המלך, בא כבר בשער הראשון בכוזרי. אז איך שווה, איך שואל, שוב, רבי יהודה הלוי בשם שם בפי המלך, איך מתחזקה בליכם האמונה שבורא הרוחות והנשמות, זה, זה, יש לו חיבור עם האדם הפשוט הזה. אז הוא אומר לו, חוכמה נמצאת בנמלה, אתה רואה, זה התשובה של רבי יהודה הלוי. שיש חיות, אפילו בנמלה יש חיות, זה קל וחומר באדם. מה שורש שאלתו של רבי יהודה הלוי? זה שאלה שנוגעת לכאן. תוצא הארץ נפש חיה. זה תרתי דסתרי. כי הארץ מה היא? יסודה אפר. ונפש חיה זה שורש כל החיים. זה בעצם סוד ההתחברות של הקדוש ברוך הוא עם העולם, שזה מה ששואל שוב רבי יהודה הלוי, איך, אם אתם זוכרים, לא אז נקרא ברבי יהודה הלוי, מה? הנה, הנה, יש פה, זה בסדר, הקבל מספיק ארוך, כדי, לא, יש פה, יש לי בבוקסה גם, זה לא כוזרי? לא, טוב. טוב, תודה. שיש, רישום פסקה סמכת. מביא לדי עוד אשור לבקש, חזור איפה להמשך סיפורה. איכך נתיישב בדעתכם הדבר התמוע הזה, שבורא הגופים והרוחות והנפשות והשכלים והמלאכים, אשר הוא מרומם ומקודש וניסה מכדי שישיגו השכלים. בעיקר זה מתאים לתפיסה של מי מרומם וניסה מהשכלים. לא אפשר בכלל לתפוס אותו, מי אומר ככה, מי סבור ככה. הפילוסוף שאומר שלא מבינים בכלל, הוא רחוק רחוק, לא תשים אותו. הוא מרומם ומקודש, כל שכן מהחושים שלו ישיגו אותו. יש לו התחברות עם בריאה השפלה הזו מעושת החומר. אמנם בריאה הזו נפלאה בצורתה, אך הלו גם הקטן שברמסים יש מפליאות החוכמה. זאת אומרת, אם אתה מסתכל על נמלה, נמלה מלאת כוחות לכל נמלה עצל, אבל הוא לא מתחבר עם הנמלה, הוא לא מנבא אותה, הוא לא מדבר איתה, הוא לא נותן לה הוראות, היא לא מצווה, ועם האדם הוא נותן לו הנחיות לפי התורה. התורה נותנת, כלומר, יש חיבור לאדם. איך נתחזקה בדעתכם, איך נתיישב בדעתכם הדבר הזה? ואז הוא מדבר איתו על הטבע, אם הוא, הטבע הוא פועל או לא פועל עם הטבע, שהטבע הוא בעצם יצירה של הקדוש ברוך הוא. אז נחזור ונראה באמת מה אומר לנו חיים כאן. תוצא הארץ נפש חיה. זה סוד ההתחברות של הקדוש ברוך הוא עם העולם. הארץ מוציאה כוח חיים. כוח החיים הזה הוא כוח חיים כללי. זה הרי נאמר, תוצא הארץ נפש חיה, בהמה ורמס וחייתו ארץ למינה. זה נאמר ביום החמישי לבריאת העולם. האדם נברא ביום השישי. יום אחד אחרי, אבל נפש חיה זה אותו ביטוי, הרי רש"י מקשה, ויהי האדם לנפש חיה. אז אומר רש"י, גם בבהמה וחיה נאמר נפש חיה, הנה ביום החמישי תוצא הארץ נפש חיה למינה, בהמה ורמס חייתו ארץ למינה. אז מה? שורש החיות הוא אותו שורש בעצם. מה זה שורש החיות? שורש החיות זה הכל
חיים דחיים, חיים דחיים, זה של הקדוש ברוך הוא, שהוא בכלל נותן לארץ יסוד להביא, להנביט חיים בעולם. החיים האלה נחלקים למדרגות, מדרגה של בהמה, שהיא בלי ידיה ובלי הדיבור, ומדרגה של האדם, האדם שהוא עם הדעה, אני תוסף בו, הדעה והדיבור, מה שאומר רש"י על ויהי אדם לנפש חיה. אבל יסוד כוח החיים בארציות זה כאילו מאותו מקור נובע, אבל מתפצל, והיה לי שני ראשים, לשורש החיות בבהמות והחיות בבעלי החיים, החיות באדם שהוא הנבחר. אז זה, אני חוזר, נפש רוח נשמה, חיה יחידה. חיה ויחידה, זה, תכף נראה עוד כמה נקודות בחיה יחידה. נפשו של אדם הראשון, זה תוצר, זהו כוונתם שתרבו בשוק, בסוק נפש תוצר, זה נפש חיה, אפילו נפשו של אדם הראשון, אפילו נפשו של משיח. זאת אומרת, הארץ הזאת, אותה ארץ, שמוציאה, הוא נתן את הספר הזה, אביעד, אם אתם יכולים. זה כואב. אותו שורש שהוציאה, זה, היא מוציאה גם את הנפשו של אדם הראשון, וגם את נפשו של משיח. זה אותו שורש חיים. מאותו שורש של הארציות שמוציאה חיים. כי זאת הבחינה, יסוד כנסת ישראל, ארץ החיים העליונה. ארץ החיים העליונה. כביכול חיה היום זה דרגה פחותה. נכון, ודאי. עדיין חיים לחיה. כאילו, מתבצע ארץ נפש חיה, מזמינים יש נפש לחיה. כי בבינות יש נפש. אדם נתוסף בו גם הנשמה, רוח ונשמה. מי יודע, רוח האדם העולה היא למעלה, ורוח הבהמה יורדת היא למטה לארץ. זאת אומרת, אדם נתוסף בו רוח, נשמה, וגם חיה ויחידה. שזה התוספת שמוסיף רב חיים. אבל החיות נמצאת גם בשבת. אסור להרוג, כל ההורג, כל ההורג קינה, כהורג, כהורג, איך חומרה אומרת שם, כל ההורג, לפי הדעה שאסור להרוג קינים, שדעה שמותר להרוג קינים, כל ההורג קינה, כהורג, זה מה שבהמה גדולה, אני לא זוכר, מה בשבת שם, כל אופן אסור להרוג, למה אסור להרוג, מה זה? זה כלום חיות. במיוחד היתושים הגדולים האלה. אוי, אתה נותן להם פיק והם נופלים שרועים מתים. מה עשיתי? לא עשיתי שום דבר. כמה בא לנו, הם מעצבנים אותנו בשבתות ובא לנו להרוג אותם, אבל אסור להרוג, כי זה נטילת נשמה. אז רואים שיש ערך לחיות. אבל הקדוש ברוך הוא כולל גם את הנשמה, הוא לא רק הצד של החיות בעולם, לא רק החיים הארציים, כולל גם את כל הזה. הוא כולל הכל, בוודאי, אבל השאלה מה אנחנו קולטים, מה אנחנו מקבלים, ומה החיות מקבלות, ומאיפה הן מקבלות. כל הבריות כולם, מה שהוא כותב פה זה כנסת ישראל. כי יסוד כנסת ישראל, אבל מה הקשר איתו, כנסת ישראל? אז מייל עם הרב קוק פתאום היה מתחיל לדבר על כלל ישראל. הגיע לפה בחור חדש, שיעור א', הוא עכשיו הגיע, מכירים אותו. שאלתי אותו, למה בהרמור זה? אז הוא אמר לי, הם כל הזמן מדברים על כלל ישראל, מדברים על כלל ישראל, אבל הם לא יורדים לפרטים, לנפש, כן? אז אני הרגשתי כפרט, הרגשתי תלוש, לא התחברתי. טוב, אז מדברים, אז אם שם מדברים על כלל ישראל ניחא, אבל רב חיים, מה קפץ פתאום כנסת ישראל? מה אני... כנסת ישראל היא שורש החיות שבעולם. בערתי את זה פה, אבל הרבה פעמים בערתי. אני אומר, הפסקאות האלה הן פסקאות ש... סליחה.
רואים פה כמה רב חיים מוולוז'ין שולח לשאר הגלגולים ולזה, זה הרבה, זה מעטפת אדירה. לא פעם הציירתי איך בכלל נברא העולם. זה כאילו שאלות פילוסופיות, מה אכפת לך? היום אתה חי, אתה חי, ממשלה אין לך, פוליטיקה יש לך, חייב ותן לחיות, מה אתה חוזר לי לכל מיני, איפה נברא העולם, איך זה. ובכל זאת, זה יסודות של חוכמת הנסתר, שמחברים אותנו עם שורשי ההוויה, שורשי ההוויה, שורשי הבריאה, שורשי ההוויה, שעל זה רב חיים מוולוז'ין אומר, כנסת ישראל, מה הפירוש? אני מצייר את זה תמיד, יכול להיות שכן יקראו, אבל יש פה לוח הזה. ננצל את הלוח. איזה מידה זה. צריכים קצת מקום פנוי. העולם נברא בצורה שיש כאילו, שחכמים קוראים לזה כתר עליון. עוד פעם, זה לא ציור, אי אפשר לצייר את כל הכוחות האלה, אבל קצת להבין בדמיון להבין, כתר. מהכתר הזה יוצא עוד, עוד כוח אחד שהוא כנסת ישראל. וזה לעילה ולעילה, לא רוצה לכתוב אפילו מה. המגע הראשוני עם הבריאה זה בריאה אחת. מהר"ל מעריך בנצח ישראל, בפרקים הראשונים על, על, דיברנו על זה אולי, על, דיברנו על רב אשי ומנשה, דיברנו על שבעצם יסוד הקושייה של מנשה ששואל את רב אשי, זה איך נברא העולם, איך נוצר העולם מרובה. אז מנשה עונה לו, מאיך הדקרים בשולי, מאיפה בוצאים את הלחם, מאיך הדקרים בשולי. זאת אומרת, מהמקום שבו נדלק את האש. האש, קרים בשולי, או קדים בשולי, שתי גרסאות. בכל אופן, יש האש תופסת בנקודה אחת, ומשם זה מתפשט להכל. התפיסה של הנקודה, זה הנקודה. הקשר הוא עם כנסת ישראל. רק אתכם ידעתי מכל משפחות האדמה. על כן אפקוד עליכם את כל אבונותיכם. רק אתכם ידעתי, לא מכיר אף אחד אחר. כל השאר זה יצירה שלכם, מתוככם. כל השאר זה יצירה שהולכת ומשתפלת לפה, ומצטמצמת, צמצום, שעם ישראל פה במרכז, כנסת ישראל למעלה, פה זה ישראל, וישראל יש להם את נשמת כנסת ישראל. כנסת ישראל, למשון, התכנסות, כולל את הכל. ולכן, בעריכות, ברמב"ן, והשם ברך את אברהם, בכל, ראינו באורות, וכן ראינו, כוללתי את הכל, והכל, בעל כלות נפשה לאלוקים. אין להגדיר את כנסת ישראל בהגדרות מיוחדות, כוללתי את הכל, והכל זה תלוי בקלות נפשה לאלוקים. הכל, כל, קלות, הכל כלול. תחלת, דקליל מכל גבנין. תחלת, זה כל, האותיות כל יש בתחלת. דקליל מכל גבנין. הכל, כנסת ישראל היא הכל. והכל הזה זה בעצם כל הבריאה יונקת מכנסת ישראל. כל החיות שבעולם היא מכנסת ישראל. אין חיות אחרת. וכל האומות וכל הבריאות, כל בעלי החיים, הכל יונק מכנסת ישראל. כי כנסת ישראל היא הכל. לכן, רב חיים מדבר פה על, על תוצא הארץ, נפש, חיה, זה בעצם היה הבריאה כאילו של היציאה של כנסת ישראל. זה החיות. והחיות הזאת מתפרטת
נמלים ולבעלי חיים אחרים, חיות, בהמות, וזה, ולאדם ולישראל. החיות הזאת בדרגות שונות נמצאת בכולם. אבל בפערים, כמובן, בישראל זה, איך אומר רב, הפער שיש בין ישראל לבין האומות, הוא יותר גדול מהפער שיש בין האומות לבין בעלי החיים. משהו מזעזע. בכל זאת, חביב אדם שנברא בצלם, באורות, הרב מבואר את זה, אז עובצות אז הצל היה מסביר לנו שהכוונה היא קדושת הכלל. קדושת הכלל, יש כנסת ישראל, יש בה קדושת הכלל. אומות העולם, הפער בינם לבין הבהמות, הוא דל כי כולם מדברים על קדושה, על הפרט, אין כלל. בשאר האומות. כלל יש רק בישראל, וזה כנסת ישראל, הכינוס של כל הכלל. ולכן הרב חיים מוסיף כאן, ומיד מחבר אותנו עם כנסת ישראל. תוצאי ארץ נפש חיה, כל החיות היא מכנסת ישראל. כל מה שיש בעולם זה כנסת ישראל. ולכן טוב שום, באורות ישראל, בפרק הראשון באורות ישראל, מהות כנסת ישראל ותכונת חייה. זה הפרק, פרק ראשון באורות ישראל. מהות כנסת ישראל ותכונת חייה. כוללת היא את הכל, והכל מיוסד על כלות נפשה לאלוקים. זה היה משפט בזה, כן. כן. אז אפילו נפשו של אדם הראשון, אפילו נפשו של משיח. כלומר, מתוך החיות הזאת, הכל יוצא. כל דרגת חיים יוצאת מהחיות הזאת. בדרגות השונות, כי זאת הבחינה יסוד כנסת ישראל, ארץ החיים העליונה. ארץ החיים העליונה, אולי, אפשר לראות את זה בציור שלנו, בחלק ארץ החיים העליונה, זה כנסת ישראל, שהיא נותנת את כל החיות לעולם. היינו שורש יסוד האפר, מהשורשים קדמיים, אבהן דקולו אלמין, אבי כל העולמות. זאת אומרת, כמו שאמרנו, כנסת ישראל היא אבי כל העולמות. אני אזכר בזה, הבאים זוהר שמות, רז הדכתיב, תוצאי ארץ נפש חיה, ואת כל נפש החיה הרומסת. ואת כל נפש החיה. סוף את חנן, ואין רמב"ן, וזוק נעשה אדם, כי רוח השם דיבר בו, ברמב"ן. חיים התפעל מהרמב"ן. רמב"ן, באמת, שורשים רבים יש ברמב"ן, אצלו מופיע יותר בניגלה תורת הסוד ברמב"ן. ואחרים הם מאוד הרבה יותר הצניעו. ברמב"ן הוא כבר מגלה הרבה יותר את חוכמת הסוד, חוכמת הנסתר. נוגע בפירוש, לפעמים ממש מזכיר מדרש הנעלם, או זה מזכיר בדברים כאלה, ומביא את ה... ולכן היה האדם הראשון מוכן לחיות לעולם, כי דרך האדם הראשון זה היה יסוד החיים בעולם, כי היא חוכמה תחיה בעליה, ולכן נקראת חיה, וזו בתוצרת נפש חיה, ובחטאו נסתלקה ממנו. אז זה הזה הוא גורש מגן עדן, בעצם נתקצרו ימיו. אז נתקצרו ימיו, ואחר כך בנוח עוד יהיו ימיו 120 שנה, כן. היום יש כתב הארי וכו'. ומאז לא זכה אליה שום אדם ועוד עוד. סתם לקרוא, זה כבר דברים קצת יותר מעשיים, לא רוחניות כזאת שטיילנו בה. ומאז לא זכה אליה שום אדם בעודו בזה העולם. בעולם שלנו אי אפשר לזכות לחיות של אדם הראשון. חיות של אדם הראשון, אנחנו כבר מדברים על כלל ישראל, על כנסת ישראל. אבל כנסת ישראל, נקודת המוצא שלה, זה עוד היה כאילו לפני ישראל. זה קושי. שחכמים פותרים את הקושי. איך אתה אומר שראשית החיות היא כנסת ישראל? הרי מי היה החי הראשון בעולם? אדם. האם אדם היה ישראלי? הוא לא היה ישראל, הוא היה אדם. הוא עצמו נצר. אבל אתה לא יכול, עוד לא הייתה כנסת ישראל כאילו בעולם.
אז את זה פותרים חכמים, שבעה דברים קדמו לעולם. ומחשבתם של ישראל קדמה לכל דבר. זאת אומרת, גם כשאדם הראשון נברא, בהי ברעם, אל תקריא בהי ברעם, אלא באברהם, כלומר, גם כשאדם הראשון נברא, למעשה, זה היה, כמו שאתה אומר, מכוח אותה חיות גדולה שהייתה אמורה להופיע בכנסת ישראל, אבל העולם לקח לו 10 דורות מאדם עד נוח, 10 דורות מאד אברהם, ועד שהופיע כנסת ישראל בעולם. אז זה הדורות שהתגלגלו. ומאז לא זכה אליה שום אדם בעודו בזה העולם, העולם שלנו אי אפשר להגיע, חנוך, דמות מופלאה, שאנחנו לא יודעים עליה כלום, חוץ מזה פסוק בראשית, ואיננו כי לקח אותו האלוהים, התהלך חנוך את האלוקים, ואיננו כי לקח אותו האלוקים. למה לקח אותו? מה? אז יש מדרשים משוואר, מדרשים מגנאי, שהוא, הקדוש ברוך הוא, אם הוא ימשיך בעולם הוא יחטא, אז לקח אותו לפני, איפול, כן. חנוך, כשהגיע לזאת מדרגה, זה פרשנות של רב חיים, תן עוד חיות. וירש מעלתו של אדם הראשון, כמו שכתב בזוהר החדש, ששם בשיר השירי מביא, תראו איזה בקיאות, מוריד בראייה מאימו, ומתנית נסוף בחשת את... סוף פרשת ההתחנן, כמו שפרשם האריזה, פרשת בראשית, בדרוש אדם הראשון וגלגולים, לא הווה יחיל אלמה למסבלי. לא הווה יחיל אלמה למסבלי. זה היה אור החיים הגדולים האלה, שהיו אדם הראשון, ומאז חטאו של אדם הראשון, אין, האור הזה נסתלק מן העולם, ולא יחיל אלמה למסבלי, ואיננו כי לקח אותו האלוקים. לקח אותו אלוקים, לא יכול העולם לסבול, מוכר להסתלק מזה עולם. לכן אליהו נסתלק מזה העולם כשהשיג קצת מאותה זיה רעילה, כמו שכתב פרק יוצאת, אלמה לא יכיל למסבילה עם בלי נשא. העולם אינו יכול לסובלך שתימצא עם בני אדם. ואנחנו מקווים להשיגה אחר התחייה עם ארצי השם, שיערה עלינו רוח ממרום, רוח ממרום. יערה עלינו רוח ממרום, אז נחזור ונשיג את הרוח, את ה... טוב, בואו נדבר על שורש המחשבה, מה זה עולם המחשבות, כאילו יוצא מהעולם הרוחני הזה. צירופים, צירופים, נראה בעמוד קוף מ"ג, קצת... היחידה זה הכוללת, זה הכנסת. זה כנסת ישראל שמכנסת את כל הכוחות ועושה אותם לחיה יחידה, לחיות אחת. הכוחות מתפזרים מאוד בעולם. כל הכוחות מפוזרים. אני אמרתי, יש חיות, בהמות, נמלים, בני אדם, גויים, יש את כל החיות האלה. כנסת ישראל מכנסת את כולם, חיה יחידה. זה לא שתי מדרגות. זה גם פה מפורש ברב חיים. שהאדם הראשון זכה לבחינת חיה יחידה אמיתית, במקומה מעיקרי. חיה יחידה. זאת אומרת, כל החיות בעצם מתקללת ומתקבצת. תכף נראה אפילו יותר. נראה בסוף, בעמוד קמ"ג, סוף הפסקה, ואמיתת, מהות, סדרי צירופם, נדלג על הצירופים, והוא מה שאמרו בזוהר, בעלותך, אורייתא, ולאלמא דעתי זמין להסתכלה בנשמתא לנשמתא דאורייתא. נשמתא לנשמתא דאורייתא. הנשמה שנשמת התורה. לעתיד לבוא זמין להסתכל בהנשמה שנשמת התורה. אז מה זה הנשמה של נשמת התורה? זה אותה חיות גדולה. והוא בבחינת שורש נשמות כלל ישראל יחד. מלכות דאצילות. לזאת נקראת כנסת ישראל. עוד פעם הוא חוזר על הביטוי, כנסת ישראל. כינוס כל הכוחות, שורש נשמות כלל ישראל יחד. כן. טוב, אחר כך יש פה הערה, אולי זה נוגע כבר ליום ירושלים, אנחנו כבר מריחים אותו קצת. אז באמת נראה בהערה. וזהו, אני מדלג לא על תחילת ההערה. וזהו עניין הכתוב הלוך וקראת באוזני ירושלים. מה זה ירושלים כאן בתוך כל המכלול שלנו? איפה נמצאת ירושלים? זכרתי לחסד נעורייך,
הרת כלולות, כלולותייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרה. כי נע כתוב כלל ישראל בשם ירושלים, כי היא הייתה כנסיית כלל ישראל, בעלותם לראות פני האדון השם ברגל, ושם קיבלו כלל ישראל שפע תורה, קדושה ועירה, כל אחד לפי שורש אחיזת נשמתו מכנסת ישראל. אז זה תקראת ירושלים של מעלה, ירושלים, ירושלים של מעלה, ויש לנו שמעתה, אהבת כלולותייך כלילות. עוד פעם, איזה מילה אנחנו פוגשים פה? אהבת כלולותייך כל. אז ירושלים היא יסוד הכל. כל... וזהו עניין שכינה, נזכר בכל מקום, פירוש הפשוט של שכינה, אם הוא קביעות דירה, מיום שברא הקדוש ברוך הוא את עולמו, נתברא שיהיה לו דירה בתחתונים, ועיקר קביעת דירתו, התברך שמו, היה בירושלים. עיקר קביעת דירתו בירושלים. מלוך עולה ארץ כבודו, מה זה ירושלים? אתה מצמצם אותו בירושלים? לא, אבל... נקודת האחיזה, כמו שיש נקודת אחיזה של כנסת ישראל, נקודת אחיזה של כללות ישראל, אז יש גם את המקום. ארץ ישראל בארצות, עם ישראל בעמים ותורת ישראל בתורות, הם שלושה יסודות שסביעם אורות ישראל, תחילת פרק, היי אני חושב. ארץ ישראל בארצות, תורת ישראל בתורות וישראל בעמים. זה שלושה מרכזים שהם מרכזי החיים של העולם. אז ישראל, אבל ישראל צריכים מקום. אז המקום הוא ארץ ישראל, אבל עשר קדושות בארץ ישראל. אז קדושה אלו, אז ירושלים. כלומר, עיקר אחיזה דרך ישראל היא בירושלים. לא לומר שהוא לא נמצא במקום אחר, הוא נמצא בכל מקום, לתתר פנוי מיני. אבל נקודת אחיזה זה בירושלים. דבר שיהיה דירת עיקר, קביעת דירתו התברך שמו היה בירושלים, התגלות קדושתו בלי התלבשות לבושים. והוא מה שאמרו, זה אמר, אין שבמטה שמי ולא מטה תות וי, ושיחתם זה על צריכת תלמוד. אז נראה מה שהוא כותב פה למטה בהערה, הוא מביא, בהרצאה הזאת, הוא מביא הערה בצד השמאלי, וזה לשון רבינו ז"ל, נדרשה. וזהו שרמזו רזל בחידותיו ובמליצתם. דם ראים שבמטה שמי ולא מטה תוצבי. אז מה זה במטה שמי? לפני כן הוא מביא את רשי בהערה 88. הוא מביא פה את רשי. רשי אומר, במטה שמי בעירי, איני צריך להתכבד אלא בשמי, שאני ניכר בה. ולא מטה, במקום שאינו עירי, תוצבי, כבודי תלוי בסמלתי. סמלתי מתרגמין על תוצבי. זאת אומרת, הלבושים. עברנו את פורים, פורים זה כולו לבושים, לבושים, לבוש מרדכי, מסכות, הכל לבושים פורים. הפנים מסתתר. אבל כל האדם, האדם, היו עירומים ולא התבוששו, ואז התפרו להם על יתן, תפרו להם כיסוי, לבושים. אז כשירדו ממעלתם, הוצרכו ללבושים. אז אומר הרב חיים הזה בדרשה, וזהו שרמזו ז"ל בחידתם ויוניצתם. זאת אומרת, זה משל, אומר רב חיים. דאמרין שבמטה שמיים ולא מדוי. כי במטה רצה לומר בזמן שבית המקדש היה קיים. במטה זה בעיר, על מכונו. ושרתה השכינה בעיר הקודש. שמיים אז היה השם מתגדל ומתקדש לעיני כולם. הקדוש ברוך הופיע במלוא עוצמתו, אבל בלעומת, כשירושלים חרבה, רצה לומר, כיוון שנחרב הבית, זה נסתלק, השכינה מהעיר, תוצבי, רצה לומר, אני צריך להתלבש בשר של אותה אומה שישראל גלו תחתם, ולהשפיע עליהם רב טוב, כדי שיבואו מזה, זה תמצית, גם לישראל, להחיות את גביעתם, התקיימו ביניהם. זאת אומרת, כשאין בית המקדש, אני צריך את כל הלבושים, את כל הבגדים. אז זה דרוש נוסף, בכל אופן. כנסת ישראל, וכנסת ישראל מתייחדת ומתחברת בירושלים, קצת מה שהגמרא בגילה אומרת, מתרוממת אל קרנם של צדיקים, על הצדיקים והחסידים, והיכן מתרוממת קרנם בירושלים. זה סדר התפילה שלנו. על הצדיקים, ואחר כך בירושלים איכה, ורחמים תשוב, או תשכון בירושלים איכה, כל אחד עם הנוסח. היכן מתרוממת קרנם? בירושלים. כלומר,
ערך מיוחד, ירושלים גבוהה מכל הארצות, ירושלים, כל מיני ביטויים. כי נקודת החיבור, כמו שיש נקודת חיבור עם כנסת ישראל, יש נקודת החיבור עם המקום, עם ארץ ישראל, נקודת החיבור היא ירושלים. שם זה נקודת החיבור, כן. בשירים של יהודה הלוי, השתוקקות ירושלים, שם פתח לך שחק אל מול שערייך, מדבר על ירושלים, והשמיים פתוחים אל מול ירושלים. זה הביטוי של רבי דן לוי בשיר. מישהו מכיר קצת את שירי רבי יהודה הלוי, שירי הטריאל. אפס, כן. כשהייתי ילד, לא היה לי מה לקרוא, אז קראתי הכל. אז גם את השירים של ריאל קראתי, כן. היה איזשהו ספר שירי, אני כבר לא זוכר אפילו משהו, והייתי מתמוגר ככה לפעמים, בכי אפילו, מתוך רגשנות מאוד של ילד שמתרגש מההשתוקקות ומהזה של רבי יהודה הלוי. אז אני חושב שאלוקייך פתח לך אל מול שחק או משהו, זה ירושלים של מטה מכוונת כמו ירושלים של מעלה, זה כל המדרשים על נקודת האחיזה בארציות, זה בירושלים. זה לכן אבן שתייה שמשם מושתת העולם. טוב, אני אומר, זה קצת הכנות ליום ירושלים גם. טוב, זהו, להיום נעמוד כאן, חברים.